דיספצ'ר, עולה אלינו ועושים לנו גם תיאום מדרך המת"ק שיכול להיכנס לתוך ישראל. התפניתי באמבולנס בהדסה. כמה אפשר לחסר אליו? 80 עד 60. רואים זה? יאללה, טראומה, עצרנו אותך לאקסטרי עוד מעט. עוברי רזנו, יאללה. פליטה מספר 2. שלכם, ראש לפה. יכולים לראות פה שיש פה גם, עשו לו קרדיוסינתיסיס והשאירו נקז בגרון. אוקיי, יש לו נקז בפה. רגע, צילום חזה, צילום. גיא נקבל דם. פיספן. צריכים תמדות דם, חברים. סבבה, איירווי יש, ברידינג יש. שלחנו גם סוג לדם. זה מה עם הדפקים שלי, חברים? דפקים. רק מרכזי, רק רדיאלי. נו, בבקשה. דפקים. אני מניח שיש לה צווארון והכל, לא? היא מורדמת. מה? טוב, אז בואו תספרו לי את ההבחנות שאתם חושבים שיש לה. מי מסכם? יש לה שבט בצבא הירך, ויש לה כנראה פגיעה במערכת שתן, או שתונה, בפי התקינה, יש לה שבט בצלעות. מה עם הלחצי דם וזה? אמרתם? מרגיש משהו? שום פט. איך פייב? בסדר. בסדר גמור, לקבע לו אדם, נקרא לו בחלק. הוא קיבל זונדה וזה? עכשיו, איך הפרוסטטה שלה? לא, הוא פייר בסדר. אם אנחנו מתחילת הפרק, תקראו לי בבקשה אקו, יש אקו? אקו אליי. עשינו פרטי. חדר ניתוח ללב חזה. חדר ניתוח לב חזה? כן, משהו כזה. לא הביאו לי תעודת פתיחה. מה? תעודת סדר. מה זה הפק שלו? מחבר אותו לזה, יש כאן שחזור. לחץ דם נגיד 80 על 60, כן, נגיד ממש קשה. 120. פאסט אני. אני רוצה לראות מה עם הבטן שלה. מה זה? איך הבטן שלה? לא היו לה שופי דם גדולים. יש לה שברים באיזשהו מקום? אין לה שום שבר? לחצי דם שלה? אני רוצה פה סיטי ראש צוואר, אני רוצה פה צילום חוט שדרה, אני רוצה צילום אגן, האגן יציב, האגן שלך יציב, יופי, בסדר גמור.
אז זהו, את נשארת איתה, את רופאה, לא נעמה? כן, כן, כן. אז את נשארת איתה אחראית על זה. אני רוצה ביוכימיה מלאה, תפקודי קרישה, את הולכת לזה. כדאי. האזנו לריאות, ראינו שכניסת אוויר שווה טובה, אולי לפני. אבל אם נרשמת אז זה לא מעניין אותי. יש לי נקז משמאל, ככה שזה סבבה מבחינתי. צירקוליישן מופרד, אני חושבת שהיא מדממת. מה הבעיה שלה כרגע? הבעיה שלו כרגע זה טמפונדה. טמפונדה. אז תעשה לה פריקרדיוצנטזיס, אם היא ממשיכה להיות לא יציבה, דווח לי. פריקרדיוצנטזיס. לפני הפרורטות הוא מנסה פריקרדיוצנטזיס. איך אתה עושה את זה? נכנס בזווית. חשד לפגיעה בעמוד שדרה, יש לה שברים ברגל שמאל, יש לה אבל נפל. בסדר, יש לכם צווארון שם, תביאו לנו במילות. היא חמצן, קיבלה נוזלים, יש לה המטומה בבטן. סטורציה, מה הסטורציה? תבקר. טוב, סבבה, חברים, אמרנו, איירווי. היא שלום, נושמת. דוניה, מה שלומך? אני גבר, אני בסדר. אז בסדר, נושמת מדברת, איירווי יש, ברידי, תקשיבי בבקשה, לבדוק צווארות. הייתה כניסת אוויר שווה דו-צדדית, בית חזה מתפשט בסימטריות. יפה, תזמינו לי פה בינתיים צילומים ופס. בטן ימנית. תחשוף. יש רגישות, אני צנועה, אני לא לא, בסדר, רק אני בסדר. יש... רק כואב לה כאן? מה, יש כאן רגיש לה? כן, יכול לשאול לה בבטן. הרגיש לך בצבא. הוא משתפר, לא שאלת אותי. לא שאלו אותי אחרי הפרק. כן, קיבלת עוד שלוש. הלכנו לווריד, קיבל נוזלים על יד אחת, לא היה לנו לווריד ליד השנייה. לחזור על ABC פה, פאסט רנטגן תכף מגיע, תלכו לי מה המצב שלו. הנה, עם היד. אוקיי, יפה, בדיקות לקחת. אוקיי, איזה בדיקות. אוקיי, אלקטרונית, גם ספירה. אוקיי. מה יש לו? אתה תגיד לי מה לעשות. אני מוכן לעזור. עזור לי! יופי, אז קודם כל, רגישות בגב. מזיז רגליים, לא מזיז רגליים. יש לו דפקים, כן? מזיז או לא מזיז? כן, אני רוצה לשמוע, אני לא רוצה ללכלך את הסטטוסקופ שלי. אני שומע משהו מצד ימין. אז בינתיים מה שנעשה, נתתי לו קטמין 10 מיליגרם כדי שלא יוכאב לו, אני לא רוצה להנשים אותו. הייתם טובים, אני אעזוב אותו. רגע, אין אף פצוע של דבר? לא, למה? ניתוח או גם?